gently, Mest. Soon train go. Bring just one Mest and no more. Okay, boss. Move with. Slept not bring just cargo. Faster will be. Agri. Tis left move, Fardy. Ah, Mest just... Quiet! Hark! Noises! Shit! Ai, da, hark noises. What is this? Ce am grit rătit jeepul. Ai, bă, nu, frate, ori două timpul ăla, dar mă, ce? Hai, bă! O, bună, bă! Nere cum barbarii, nu știu de ver, dar... Este tehnologia și lehen. Da, da! יואו, אין לי כדורים. הנה, יש להתחיל כדורים, הנה, פה, פה. אה, ירמתי אותם בכלל. Something about taking slaves in that transport. We need to see where it leads. I'm not sure I want to get trapped in that thing. Who the hell knows where it leads? It could lead to hell for all I care. If there's a chance Layla is there, then that's where I'm going. Yeah. You're right. Besides that transport... אה, זה הרובוטים האלה כמו הבוס. יש חבויות. רוקט לונצ'ר. שיט! אפשר... זה, לראות בו, לא? אה, עוד לא. הוא נפתח? עוד לא, עוד לא. זהו. בואי, הוא לקח את החביב. שיום, זה אחר כך את החביב. תתפוצץ אותה לפני שהוא יורד. אין לי, זה, זה, זה. בואו נרים עליו חוניות. אה, אפשר עליי לפה עם השוק. אה, את המכונית שם, כן. מעל הראש שלו. הנה, הפלתי לו על הראש. היי! הפגיז אותי ברימונים. הנה, מצאתי עוד אחד. לא, הוא יורה עליי! מה זה? זה לא זיז לו. אה, הוריד אותי, נו, הקאבר שלי לא מחזיק. מה אתה רוצה? מה אותו? יא, בורדין איז קומפליט. יש רכבת. מה זה? יש פה נשק חדש. או, מה זה? אוו! נראה חשמל. או, או, עוד אחד כזה! יו, מתאבדים! היי! סכטו! מסתורית! ראיתי באיזה מתאבד. נראה לי הוא התפוצץ ופיצץ איזה חבית לידינו. הוא יורה עכשיו איי גרביטי, ואז יורד לו השילד. הנה, הוא יורה איי גרביטי. וואלה, רק איתו. וואלה, שקע זה שאתה לעשי. צריך מה התחלה לראות עליו. זה עושה פה קטנזק, אה? שפר אותו. וואלה, זמן. שיפור. שיפור, איפה מצאת? עליו הבוס הזה. או, תראה מה אני הולכים לך. מה אנחנו אומרים לעשות? תגיד לי. איפה רוקט לונצ'ר?
אה, יש קונטיינרים מעלינו. וואי וואי, יש פה שתיים. רימון. יאללה. הוא פגע. אוי, מישהו אחר על הטורט. איך אנחנו עולים לעבור? Use the grav link to pull that driller down. It might form a path up that way. לא בטוח שיש לי. אוי, יש לי מצחיק. וואי! מה זה, נפל עליי. חרימון. יאללה. We need to get to those turrets. We need to hold on until the train leaves and then get the hell down. Ah, shit! Shoot, they're מרסס. עכשיו אתם תרגישו איך זה. מניאקים. הנה מחזיקים, למה נאווי? הנה תראה, יש את הבטריה, ראית מה? זה גרביטי כזה. תראה על הבטריה, אודי. עוד? יואו, כמה? כמה? הוא הגיע. ברח. מניין ההרוגים 100,000. כמה הרגנו שם? המחשב שלהם אבל יודע לדבר אנגלית. הרכבת מדברת אנגלית. כן, הרכבת יודע לדבר. So many Lutadors dead. We could have killed them all. What? Those Flybots? Ooh. Did you hear that? I don't like these sounds. This place is repairing itself. Never seen anything like this before. Thank you.
תגיד לי, מה זה, מאיפה זה הגיע? זה סתם ערב, שומע. אפשר למשוך את הרובוטים הקטנים. זה מה שהם לא צריכים לעשות, למשוך את הקטנים ולראות על הגדול לפני זה. Look, dead loots, broken robots. It's just like in the prison cave. Why are they fighting each other? Don't know. It looks like we might be part of some larger war. וואי וואי, תראה איזה רובוטים. מסתבר שהברברים האלה לא כאלה חכמים, הם לא בנו את כל זה. אז אנחנו בחלל. כן. איך הגענו לחלל? אנחנו לא מתחת לאדמה? Goddamn spaceship? We're in space then. How did we get here? Did that train or shuttle take us here? Our land. Our world. Where the hell is it? Oh no. No, look there. What the hell? No. It can't be. That's where we live? Our home is some dome on a spaceship? My God. It is. How could we not have known? Because we're fools, Davis. The whole lives have been a fucking lie. Come on, Leo, take it easy. That train must be connecting the different parts of the ship. So, let's just keep going and see where this leads. We could deal with our questions later. All right, dude. I'm with you. You lead the way. טוב. איזה יופי, איזה כיפה ענקית, ראית? הנה, הגענו לכוכב אחר. לוקי. Not exactly a word I'd use to describe myself lately. Holy shit, man. This is their world. I thought we were on a spaceship. This is their habitat. Their dome. Look, there are people. Children. We gotta get down there, see where they're taking them. Let's see if we can find them. Come on, lava! Send him a little hakos. Let's get rid of these stones. Looks like there's a path below them. It's high gravity. Looks like we can get through here. Checkpoint! What's that? Ah, the maleta. מה קרה? לא יודע. מישהו שרף אותי. מה זה? מה זה? זה אתה עושה את זה? זה אתה. מה זה? נראה לי זה אתה עלית על האש. יאללה, אתה צורח, קביעה קטנה. הוא צורח בפוסי. מה הולך פה? תראה לי, דארק סיידר זה המקום הזה. אלאודי, מלחמה! בזוקה! פספסתי. הלו, וואי וואי. איזה בזוקה. שומע אותם עולים באש, יואו!
ammo we can find. Nice! כדורים, כדורים, אני צריך עוד נשק. יש לי הבזוקה נגמרה. הנה, יש לך פה משהו. צריך להחזיק משהו אחר. הנה, עודי. פה, תראה מה יש לו. וואי. תשמע, יש פה איזה רמיזה לבוס. אומרים לנו, תאספו כדורים. הם מחכים לנו. אני מלא את הגרביטי גם. מילית פה? מאוד שעמן. יש בין דרמת פעמים מתאבדים כאלה. תראה את זה עם העץ שלו אחורה. איפה? מי? למה? תפיל את הגשר עם ה... אה, הוא חי עוד שם. אוי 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 אוי. וואי וואי, המשוריינים האלה לא מתים. לא, בוא נ... המשוריינים האלה, אני לא מצליח להרוג אותו עם הרובה חשמל. נראה לי הרובה חשמל שלי לא מוזיז להם. זה רק אתה יכול לראות. אי אפשר להתחמושר! בוא תמלא גרביטי. זה לא מעלה הרבה. זה לא מעלה לי עד הסוף.